שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין נשנוש מתוק לפסח. המצרכים הם כוס חלב, 4 ביצים, 2 כפות גדושות סוכר חום, חצי כפית קינמון, מעט שמן לטיגון, 3 כפות קמח מצה, מעט מאוד מלח, 6 מצות שבורות לחתיכות, ואבקת סוכר לציפוי. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את הביצים ומערבלת מעט. אני מוסיפה את החלב וממשיכה לערבל. אני מוסיפה את הסוכר, את הקינמון, את המלח, הקמח מצה, ומערבלת עד לתערובת אחידה. אני מוסיפה את המצות, מערבבת היטב, שכל המצות יצופו בתערובת. מניחה בצד ל-20 דקות. אני מערבבת מעט. אני שמה מחבת על הגז על אש בינונית. טובלת נייר סופג במעט שמן ומורחת את המחבת. לוקחת כף מהתערובת ומניחה במחבת ומשטחת מעט. אני מטגנת בערך דקה לכל צד. מוציאה לצלחת על נייר סופג. אני מפזרת מעל אבקת סוכר. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב.
ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.